בית חיים שטורמן משלב חוויה מוזיאלית עם התנסות פעילה בשטח. המוצגים הדוממים לובשים חיים. מוזיאון בית שטורמן נמצא בעמק חרוד. המוזיאון הוקם בשנת 1941, י"ח באלול תש"א. סיפורו של הבית שוזר קורותיו של עמק חרוד ועמק יזרעאל, בסיפורו של איש מופלא שעל שמו הוא קרוי, חיים שטורמן. חיים נולד בסביבות קייב שברוסיה, ועלה ארצה בנערותו עם בני משפחתו. הוא הצטרף לארגון השומר, והיה פעיל בהגנה. עם העלייה על הקרקע לקיבוץ עין חרוד, הפך חיים דמות מרכזית. הוא היה מוכתר המקום, האחראי לכל ענייני הביטחון, ומורה דרך ללימוד עבודת האדמה והשמירה על היישוב ועל שדותיו. הוא ידע להלך עם שכנים ערבים ובדואים, ודמותו הזקופה, רכובה על סוסת השומרים, עוררה הערצה בקרב יהודים וערבים כאחד. בי"ח באלול תרצ"ח, שנת 1938, יצאה משלחת לסיור באדמות העמק לקביעת מיקומו של יישוב חדש. במכונית, בראש השיירה, ישב חיים שטורמן, ואיתו אהרון אתקין ודוקטור מוסינזון. ליד הכפר הערבי סמריה, המרוחק כ6 קילומטרים מבית שאן, עלתה המכונית על מוקש. אתקין ומוסינזון נהרגו במקום, וחיים שטורמן נפצע ומת מפצעיו כעבור שעות ספורות. חיים שטורמן הניח אחריו אישה, עטרה, ו3 ילדים, משה, דבורה ותמה. הבית שהוקם להנציח את זכר חיים שטורמן נבנה כדברי מנהלו הראשון שמואל סבוראי, במטרה להציב יד אשר תהלום את רוחו של חיים שטורמן ואת שיעור קומתו. עומדים אנו להקים מוסד בו תהיה צרורה, רוחה ודמותה של המולדת, זו אשר עליה נתן חיים שטורמן את חייו. התמונות באולם ההתיישבות מספרות את סיפור גאולת העמק. במכתב לרעייתו כתב יהושע חנקין, והנה נזדמן לי להיות בעמק בפעם הראשונה בחיי. ראיתי אז מעל פסגת הגלבוע את מראהו הנפלא. מאותו רגע דבקה בו נפשי לנצח, ובמוחי צץ הרעיון שאדמה רחבת ידיים זו צריכה להיגאל והיא מה. ומתמונות העבר להווה. סיור ביישובי העמק מפגיש את מבקרי הבית עם צורות ההתיישבות השונות. עולם הטבע של אזור גלבוע, ובמיוחד עולם החי שלו, באים לביטוי באולם הטבע של בית שטורמן. ציפורי שיר ועופות מים, יונקים קטנים וגדולים, חרקים וזוחלים, פרפרים מסוגים שונים, הצבוע, נחש הצפה הארסי, והנשר שכינן בעבר בגלבוע. הרשמים אותם מפנימים הילדים מעובדים מאוחר יותר בחדר היצירה. המפגש עם החיות בטבע מעצים את החוויה. באקלים ובנוף המיוחדים של העמק לא רק בעלי חיים מצאו את הסביבה המתאימה להם. גם האדם בכל הדורות השאיר את עקבותיו באזור. בחצר המוזיאון אוסף אבני המיל הגדול בארץ, המייצג את חשיבותה של דרך הים בחיבורה לדרך המלך. העתק אסטלת הניצחון של פרעה רעמסס השני מציג את מסעות המלחמה הרבים שעברו באזור. בעולם הארכיאולוגיה ציורים על רצפת פספס מכנסייה נוצרית במאה ה6 לספירה, מעידים על חיי השפע והיצירה שפרחו כאן בעבר. מוצגי הארכיאולוגיה הופכים מוחשיים יותר בידיהם של הילדים. גושי החמר משוחזרים לחדים, כלים, פקיות שמן, כיד הדמיון הטובה. אל גבעת קומי עולים הילדים לדרוך ענבים בגת העתיקה, והחוויה מושלמת.
במוזיאון שני אולמות, בהם מתחלפות תערוכות. בתערוכת הקיפוד, עולם הטבע מומחש דרך האיור והסיפור, ובמגוון רב של מוצגים עשירי צבע ותכנים. הפעילות החיה המתלוות לביקור בתערוכה מזמנת פן נוסף לחוויית המפגש עם הטבע, אליו נחשף המבקר בבית שטורמן. באולם נוסף, תערוכת קריקטורות המתארת את הווי החיים בקיבוץ, בהומור וסטירה. למבקשים לחקור ולהעמיק בנושא ההתיישבות יעזרו הארכיון ומכון המחקר הקיימים בבית שטורמן. בארכיון אוצר מפות נדיר, מפה גיאולוגית שצוירה על ידי ליאון פיקארד ב-1927, מפות גיאוגרפיות של האזור, מפות הידרולוגיות ומפות רבות נוספות. מסמכים מימי קניית אדמות העמק ואילך, ובהם ההסכם בין נג'יב בי סורסוק לבין יהושע חנקין. תמונות מקוריות מראשית ימי ההתיישבות בעמק. אוסף אתנוגרפי ובו כלי עבודה, כלי אוכל וביגוד מתושבי האזור. וגם סליק, ובו ארסנל נשק מימי השומר ועד מלחמת השחרור. משפחת שטורמן הוסיפה לשלם מחיר דמים נורא במלחמה על הגנת הארץ. ב-1 באוגוסט 1948 נפל בקרבות מלחמת השחרור משה שטורמן, בנו של חיים, לא הרחק ממקום נפילת אביו. מספר אחד הלוחמים, ביום הראשון בהפוגה השנייה במלחמת העצמאות יצאנו מנצרת והתחלנו ללכת במורדות המזרחיים של הגלבוע. השטח היה מכוסה צמחייה סבוכה, הלכנו כפופים ולפתע נפתחה עלינו אש חזקה. משה עוד הספיק לתת לאנשינו את פקודת הנסיגה ונהרג במקום. ביולי 1969 נפל חיים, בנם של משה וראומה ונכד לחיים שטורמן הסב, בפעולת פשיטה על מבצר אויב באי גרין בתעלת סואץ. חברו ללחימה מספר, מבצע הפריצה נמשך דקות ספורות. כשעלינו פרץ חיים לעמדה המצרית וחיסל אותה. אחר כך קיבל הוראה לרוץ לגג המערבי, שם נזרק רימון והרגו במקום. באותה שנה, בג' באלול תש"ל 1969, בעת משימת פינוי מוקשים בגזרת תעלת סואץ, נפל אמיר, בנם של תמה ושלמה ברין, נכד נוסף של חיים ועטרה שטורמן. מספר חברו, מוקש התפוצץ מתחת לקחון הטנק. נשמעה גניחה חרישית שמבקשת לא להבהיל. כך מצאנו אותו שוכב על הטנק, שום אבית, שום תנועה, אמיר היה מת. לא צמאי מלחמה אל הקרב הלכנו. אהבנו תמיד את הבית, השמש, שדה הנפתח בנשמה. ושבנו עתה אליכם פשוטים כתמיד, ורוח אין בנו. התוכלו רעים לחזק את אמא במקומנו. שיר זה נמצא בעזבונו של יוסף שריג, עם הקדשה לחיים שטורמן. שלושת הברושים במבוא לבית ניטעו לזכרם של משה, חיים ואמיר. על לוחות השי שמנגד לברושים חרוטים שמותיהם של בני העמק אשר נפלו במערכות ישראל. בית חיים שטורמן הפך במרוצת השנים מוזיאון המשולב בחיי העמק וההתיישבות בארץ. מרכז תוסס ומתפתח, למידה, לחקירה ולהנאה. עדות חיה לכך הם אלפי המבקרים מכל הגילים, הפוקדים מדי שנה את מוזיאון בית שטורמן.